Some ultranationalist and settler leaders say spitting at or near Christians and churches is a legitimate Jewish tradition with a long history. ערב טוב לאלישע ירד. עכשיו, אתה אמרת לי מי היה ירד. לפני שנתחיל את השיחה, מי היה ירד? ספר לצופים. ירד היה סבא של מתושלח, אבל התכנסנו בשביל דברים יותר חשובים. למה? זה דווקא בעיניי מדליק. טוב, בוא תציג את עצמך, אנשים לא כולם, מי שלא יודע, אתה היית במוקד של הפרשייה... לארגון של מרצחים, לארגון טרור שפל. הר הבית זה המקום הכי חשוב לעם ישראל. הר הבית פתוח לכולם. עולים כאן מוסלמים, נוצרים, וכן, גם יהודים. גם יהודים. בממשלה שאני חבר בה לא תהיה אפליה גזענית. יהודים יעלו להר הבית. אנחנו מבהירים לחמאס. אנחנו לא נכנעים, לא מתקפלים. דודי, קודם כל יש מנהג יהודי קדום, שכשעוברים ליד מנזר או ליד כומר יורקים. אפשר להסכים או לא להסכים, אבל כאשר יורקים לצד, אני לא חושב שזה מבטא... יש גם מנהג יהודי קדום לסקול הומוסקסואלים, ואנחנו לא עושים את זה. לא, בוא לא נלך 1000 צעדים קדימה, אתה יודע, אתה לוקח את הדברים... כל מנהג... אתה שומע? מה זה? סלם. תמשיך. זה רק פה. Meanwhile, you say, what happened, Pastor? When you touch Israel, you touch the apple of God's eye. Israel is God's chosen people, always have been God's chosen people, always will be God's chosen people.